פוקימון. שלום, זה כל הקלפי פוקימון שיש לי. אני פה להראות לכם. זה ג'ולטיאן. כן, תגיד את השמות. זה פרוזל, רקווזה, פוסט, זוגטרי, קוראנה, קסטי, אולטיש, וימקס, פולו, זה. וגם את זה, וגם את זה. כל זה. יש שם לי המון. ממש המון. פיקצ'ו, אותו אני מזהה. זה לא פיקצ'ו, זה רייצ'ו. זה רייצ'ו. כתוב רייצ'ו. הוא דומה לפיקצ'ו. הנה, כאן רואים הוא איזה? הוא אבולושן שלו? כאן רואים פיקצ'ו בקצה.